שלום, צהריים טובים. אני חושב שהביאו אותי לפה היום כדי לגרום לכל אחד מהאנשים שיושב פה בקהל להרגיש טוב עם עצמו במידה ולא עוסק בביג דאטה. כי אני מייצג אולי את הדינוזאור הכי גדול פה בחדר, את עולם הרפואה. ואנחנו נסתכל היום וננסה להבין באיזה נסיבות הדינוזאור הזה מתחיל לדלג כמו איילה כלילה כאשר אין לו ברירה, ואיך כל הדבר הזה משליך על עולמות שמהם אתם מגיעים. נתחיל בסיפור הזה של ביג דאטה. אנחנו שמענו את זה עד לזרה. כולם מדברים על ביג דאטה, כי אף אחד לא עושה עבודה שקשורה לביג דאטה. אבל על מה בעצם מדובר? אז שמענו היום גם בבוקר ממולי עדן שאנחנו עברנו מקילו בייט ואחר כך עברנו הלאה. אז כדי להבין את הגודל, אם קילו בייט הוא גודל פיזי של נמלה, אז הג'יגה בייט, שהמצגת הזו נמדדת בג'יגה בייט, הוא בערך גודל של בן אדם באופן יחסי מבחינת הגודל. וכשאנחנו דיברנו היום על זה שיש אקזבייט של וידאו שעובר בכל חודש, מה הגודל של אקזבייט? הגודל של השמש, אוקיי? זה הגודל, זה המשמעות בעצם של ביג דאטה. ולביג דאטה אין משמעות אם אתה לא מנתח אותו באופן חכם. ואיך אתה מנתח את הדאטה בעזרת בינה מלאכותית? ראינו היום את סירי הולכת מכות עם אלקסה, זה היה מאוד יפה לראות. הנקודה שאותי שברה בעולם של ביג דאטה היה לפני שנה, כשהתברר שמחשבים התחילו לרמות יותר טוב מבני אדם בפוקר. זאת כבר נקודה שאומרת שלאנושות אין עתיד, זה, מזה אין כבר דרך חזרה. אבל אם נהיה רציניים רגע אחד, אחד אולי המהפכות או פריצות הדרך המשמעותיות קרו בשנת 2015. עד אז היה מבחן שכל שנה הריצו, כמו מבחן טיורינג לראייה ממוחשבת, לדעת מי רואה יותר טוב, מחשב או אדם. ובמשך שנים אנשים ניצחו את המכונות. ואז הגיע שנת 2015, ובפעם הראשונה שלוש חברות, ביניהם שתיים אמריקאיות ואחת סינית, ניצחו את העין האנושית. ובעצם המצב היום הוא שמחשב רואה, קורא, מבין תמונה יותר טוב מבן אדם. וזאת דרמה. אם הוא מסוגל לראות ולזהות יצירות אומנות ולזהות את האמן, ואם זה זיוף או אמיתי, יותר טוב מהמומחה הכי גדול בתחום, איזה עתיד יש למקצוע הזה? אם מחשב רואה יותר טוב מבן אדם, והאלגוריתמים מסוגלים לעשות את זה יותר טוב, למה שאנחנו נסתכל על צילומי רנטגן? שנסתכל על CT? איפה ההיגיון? אם המכונה עושה את זה טוב יותר, למה אנחנו ממשיכים לקחת סיכון ונותנים לאדם לעשות מה שמחשב יעשה טוב יותר? איפה ההתקדמות? איפה השלב הבא? ואין מקום יותר מתסכל בהקשר הזה מעולם הבריאות והרפואה. בעבודה שמקינזי עשו ושחררו לפני בערך חודש, הם הראו באופן חד וברור שמכל התחומים שהם סקרו, התחום שמתפתח הכי לאט, שמאמץ את הטכנולוגיות החדשות הכי לאט, זה עולם הרפואה והבריאות. ועולה השאלה למה. לכולנו ברור שרפואה היא מקצוע שמרני. אנחנו מבינים את זה. אבל אם הייתי אומר לכם להגיד מהו המקצוע השמרני ביותר הבא, חוץ מבריאות, מה הייתם אומרים? לא זה. תעשיית החלל היא הכי שמרנית. תעשיית החלל עדיין, שמענו היום בבוקר משהו הזה, אבל היא עדיין מטיסה לחלל חלליות עם צ'יפים שהם מגדירים אותם פה דיינוסור צ'יפס, אוקיי? הדינוזאורים עולים לחלל, ולמה? משום שזה לא רק מסיבות צבאיות, זה בגלל שאתה צריך לדעת, כשאתה מוציא חללית החוצה, שב-10-20 שנים הקרובות העסק יעבוד יציב ובלי טעויות. יעמוד בקרינה 10-20 שנה ולא יקרה שום דבר. אפס תקלות, אפס סיכונים. ואז, כשאנחנו רואים כותרת כזאת בהרווארד ביזנס ריוויו, ואנחנו רואים שזה מאוד דומה לכותרת הקודמת על תעשיית החלל, אנחנו מבינים אולי מאיפה זה מגיע. אז יש כמה דברים שמאוד מאפיינים את הרפואה ובגללה אנחנו שמרנים. אחד, זה מקצוע שעובר מדור לדור בשיטה של שוליה ומנחה. אם הפרופסור שאני ראיתי אותו כשאני הייתי סטודנט לרפואה עומד ליד המיטה, אני לא ראיתי אותו עושה ביג דאטה. ואם אני לא ראיתי אף פעם איך זה נעשה, מאוד קשה להתחיל בזה דנובו, במקצוע שעובד ככה. אתם קוראים בעיתונות על איך עובדים צוותי רפואה, על איזה משמרות, על איזה שעות, על איזה עומס. אתה רוצה לעזור להם לעבוד יותר טוב, אבל אין להם את הזמן ואת הפנאי המחשבתי והפיזי כדי להטמיע טכנולוגיות חדשות. מישהו מכם זה נשמע לו מוכר מהיומיום שלו? מהרצון לשנות את המערכת, אבל הצורך להמשיך לנהל את השוטף? זה אתגר מאוד מאוד גדול. ולבסוף, אולי הנקודה הכי חשובה נאמרה על ידי מישהו שאתם מכירים. הוא אמר, תקשיבו, המקצוע הזה הוא שמרני והוא שמרני מסיבות טובות. לנו אין
אפשרות לעשות wild experiments. אם בעולם הנגזרים אתה צריך להיות צודק 51% מהזמן ואתה מלך העולם, ברפואה תטעה 2% מהפעמים ואתה בבעיה. אין לנו את הפריבילגיה שיש במקצועות אחרים. אז זה דינוזאור, ובצדק. ומתי דינוזאורים כן מצליחים להסתגל? מתי הם מתחילים לרוץ? כשאין להם ברירה. ואני אנסה להראות לכם עכשיו שלעולם הבריאות והרפואה אין ברירה, והוא חייב להתחיל לרוץ קדימה בצעדים מהירים יותר ויותר. אנחנו שנים התבססנו על נוסחה פשוטה, זאת הנוסחה היחידה שתהיה היום במצגת. והיא, שאתה לוקח רופאים טובים, אתה מוסיף ונותן להם, באים לעבודה עם כוונות טובות, אתה תקבל רפואה מצוינת, נכון? לא. ואנחנו יודעים שלא. אנחנו יודעים את זה, ולפני 15 שנה הוציאו את הנייר הזה שאתם רואים שם, שנקרא Crossing the Quality Chasm, לחצות את תהום האיכות, שאמרה שבדרך כלל אנחנו מקבלים רפואה איומה ונוראה, בכל מדינה שבה אנחנו נמצאים. כמה גרוע? אני אספר לכם. משהו שיקשה עליכם לישון בלילה. במעקב אחרי 7,000 איש ורצו לראות כמה מהתערבויות הקריטיות התפספסו, 45%. באחד המוסדות הטובים ביותר בארצות הברית ברפואה. טעויות רפואיות הם גורם המוות מספר 3 בעולם. לא תאונות דרכים, לא, מספר 3 טעויות רפואיות. ומה שאנחנו כן עושים, 30% לא מוסיף יותר תועלת מנזק. הפלטפורמה בוערת, האתגר הוא עצום, הנזק המצטבר מהסטטוס קוו הוא בלתי נסבל. חייבים להשתנות. אבל השינוי הוא איטי באופן מתסכל, המערכת לא מתקדמת ואתם הבנתם למה. ואנחנו בעצם צריכים לעשות מעבר, קפיצה נחשונית, מרפואה תגובתית לרפואה יוזמת, מונעת, הרבה יותר מתקדמת. אנחנו היום, איך בעצם הדברים מתקיימים בפועל? ניתן דוגמה אחת. אתם רואים את האיש הזה, הוא מרגיש טוב, הוא נראה טוב, אין לו שום טענה בעולם. הוא עושה בדיקות דם, יש לו איזושהי חריגה קטנה באחת הבדיקות, לא משהו שהוא חשוב יותר מדי. כעבור תקופה מסוימת הוא מתחיל להראות סימנים מאוד משמעותיים שכבר, של אי ספיקת כליות ראשונית, ותוך זמן לא ארוך אחר כך, בערך חצי שנה, הוא נזקק לדיאליזה. זה המסלול. משלב 1 לשלב 2 על הציור פה זה לוקח שנים, 5 שנים. משלב 2 לשלב 3 זה לוקח שנה. אם אני מגיע בשלב השני, כשהאיש כבר חולה וסימפטומטי, מאוחר מדי אני לא יכול לשנות את גורלו. אם אני אבוא בשלב הראשון, אני אשנה את כל המהלך שלו, אני אשנה את חייו. אבל 10% מהאנשים שיושבים פה באולם הזה, שייכים לקבוצה הראשונה. אני לא יכול לטפל בכולכם. אין מספיק משאבים. בסדר? אם תחשבו על קמפיין, אי אפשר לטרגט את כולם. זה לא עובד. אני צריך להיות הרבה יותר מחודד, הרבה יותר ממוקד. אז מה אפשר לעשות? בעזרת בינה מלאכותית, אני יכול לזהות את האנשים שנמצאים בשלב הראשון, והסיכויים שלהם להמשיך להתקדם במורד המדרון הזה הם הגבוהים ביותר. ואז אני יכול לכוון עליהם. התערבות מאוד יעילה ומאוד פשוטה, לא כואבת, לא מסובכת, אפילו לא יקרה. ואני יכול לכוון אליהם. ואנחנו עושים את זה היום הלכה למעשה. אנחנו פיתחנו בכללית, במכון המחקר, אלגוריתם שעובד על עשרות משתנים ומזהה מי בעוד 5 שנים יזדקק לדיאליזה. ואנחנו יכולים לבוא אליו היום ולמנוע, ואנחנו עושים את זה. אנחנו מגיעים אליהם, ואז אתה פה נסתכל על האוכלוסייה כולה שיושבת פה, ואתה מזהה 8% מהאנשים, ואתה מתערב רק בהם. ושם אתה עושה את כל ההבדל, כי שם נמצאים כל המקרים העתידיים. וזה לקחת את העקרונות ואת התיאוריה ולהפוך אותם הלכה למעשה. ויש מעט מאוד ארגונים בעולם שמצליחים לעשות את זה, כמו שזה קורה פה במדינת ישראל. אבל זה לא הסיבה היחידה שאנחנו בלחץ. מה משותף לכל הברנדס שאתם רואים פה מאחורה? אתם כולכם יודעים את זה בוודאי. מה שמשותף לכולם זה שהם שולטים בשוק ואין להם שום תשתית פיזית. אין מוניות, אין מחסנים, אין בתי קולנוע, והם עדיין שולטים בשוק. ואני תוהה מתי אנחנו נראה את אותו דבר קורה בעולם הבריאות. משום שזה נדמה לנו כמו עולם שתמיד יזדקק לתשתיות פיזיות, אבל ככה חשבו גם בדברים אחרים. ככה קודק חשבה בשלב מסוים, ככה חשבו אני בטוח כל נהגי המוניות שהרגישו מאוד בטוחים בעצמם. ועולה השאלה מי יהיה הגוף, זה לא שאלה של אם. מי יהיה הגוף שיקים שירות הרפואה הגדול בעולם, הדיסרפטיב, שישנה את המערכת וישלוט בשוק הבריאות בלי אף מרפאה ובלי קירות? ואנחנו כבר בדרך לשם. רפואה מרחוק זה כבר מיינסטיי. אצלנו, בארגון שממנו אני מגיע, אתה יכול בשעות הלילה ובסוף שבוע בחינם לראות רופא משפחה, לראות רופא ילדים, אין שום בעיה. כל המידע הרפואי שלך כבר נמצא אונליין, אתה יכול לדבר חופשי עם הרופא. במקומות אחרים בעולם יש פה באפליקציה שאתם רואים פה על הלוח 85,000 רופאים בלחיצת כפתור. אתה רוצה לדבר עם רופא? מתי? מתי נוח לך? עכשיו?
עוד 10 דקות, תגיד, תלחץ. 85,000 רופאים, רק תגיד מתי. כולם מצוינים, יש להם רייטינג. מה הסיכוי בעולם שמתבסס הרבה מאוד על אינטגרציה של מידע ונשמח יותר ויותר על הדברים האלה, לנו כארגון מסורתי לעמוד מול הארגונים החדשים האלה? עכשיו תוסיפו לזה עוד שלב אחד, מה משותף לכל הדברים שאתם רואים פה מולכם? זה מקורות מידע עתידיים של עולם הרפואה. לא עתידיים, זה לא עתידנות, זה הובענות, זה הכל היום בבוקר כאן. יש כבר משנת 2010, יש שטיחים שמנטרים את ההליכה שלך עליהם ואומרים שמתחיל לך סימנים שנראים כמו פרקינסון. יש לך, בארצות הברית זה דבר גדול, איזה אחוז מכם היה מסכים שישימו באסלה שלו חיישן? שיעשה בדיקות רפואיות on demand. כמה מצביעים? בארצות הברית התשובה זה 70%. נכון, יכול להיות נחמד, אתה מגיע בערב הביתה, עושה את מה שאתה עושה, ואז האסלה אומרת לך, עוד לא, עוד לא, יש לנו בשורות, אתה בהיריון. אוקיי? נשמע לכם רחוק, זה מאוד קרוב. זה מאוד קרוב, זה טכנולוגיה קיימת, ו-70% מאמריקאים מוכנים להכניס את זה הביתה מחר. עכשיו, כל האינפורמציה הזאת נאגרת ומובלת אל חדר הרופא. ואז מה? אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. אי אפשר. תוסיפו לזה את הגנומיקה ששמעתם יפה מתום רן היום בבוקר, והגעתם לפרפקט סטורם, זה הולך לשם. אין ברירה, יהיה decision support, אנחנו נתמך בקבלת ההחלטות השוטפת שלנו על ידי מחשבים באופן שילך ויעשה יותר ויותר משמעותי. אני מקווה שהבנתם למה גם תעשייה השמרנית ביותר מבינה שאין לה ברירה, אלא להשתנות ולהשתנות מהר. הדבר המעניין הוא שאנחנו פה נמצאים בנקודה מיוחדת, במקום המתקדם ביותר בעולם לעשות את זה. גם מבחינת הדאטה הרפואי, גם מבחינת הסטארט-אפ ניישן שחוברת פנימה. המכון המחקר שסיפרתי עליכם פה הוכר על ידי ארגון הבריאות העולמי בתור המוביל הדעה בתחומו בעולם כולו. יש פה את כל ההזדמנויות לגרום לזה לקרות, מפה הדינוזאורים יכולים להתחיל לרוץ. אז מה נשאר לנו? נשאר לנו עידן שבו המחשב הולך לקבוע כמעט הכל. וחדר רופא הולך לראות ככה. אוקיי? ובמצב הזה, עדיין, הטכנולוגיה הכי חשובה הולכת להיות אמפתיה. יש אין ספור מחקרים שהראו שמגע יד, הבנה של נפש האדם, במקרה שלכם של נפש הצרכן, אין לה תחליף, זה משחרר אלמנטים ביולוגיים שעושים יותר מאשר רוב התרופות הקיימות, ובהשלכה אליכם, גם בעידן שבו יש decision support להכל, אין תחליף להבנה של נפש הצרכן, יש דברים שאלגוריתמים עדיין לא יודעים לעשות. תודה רבה.